כל שישי שבת אני מגיע לפעולה, אפילו בשבת אני נכנס פה לתפילה, מקשיב להצגה המדהימה במפקד, תלישו חושבת שהמסר פה קצר, זה תלפיות, זה בדם זורם לי, חודש ארגון, זה שמחכה לי, תיכנס לסניף נכנס כבר, יש לי איזה אהבה, איזה כיף לי פה בסניף, תיכנס לסניף נכנס כבר, יש לי איזה אהבה, יש כאן חודש ארגון מאיר, 8:47, השכן קצת מעוצבן, כולנו משחקים חבושים, כרגיל המתוכנן, טלי צועקת שנרד כבר לסניף, כל פעם מחדש ועוד פעם מציב, יורד לסניף, מרגיש לי פה חנות, מרים את הראש, ראיתי לנבזנות, טלפי, בלגן בטלפי, זה כל מה שבא לי, ועפים על החיים, טלפי, בלגן בטלפי, זה כל מה שבא לי, ו2000 צרפתי, חודש ארגון מגיע ואני מתרגש, באמת מרצח בלשון זה מתגלש, תורה בכיף ובחודש ארגון, הצגה ריקודים ואפילו זה ניגון, טלפי, בלגן בטלפי, אוהבים את טלי, איזה חודש ארגון מעיף, טלפי, מסיבות בטלפי, אוהבים את טלי, איזה כיף לי פה בסניף, חופש כאן בפתח ואני מחכה, לפעילויות מטורפות בסניף אני מצפה, מגיע לפעולה לנושא החודשי, תורה עם דרך ארץ זה פשוט קטלני, טלפי, בלגן בטלפי, נהנים בטלפי, ועפים על החיים, טלפי, בלגן בטלפי, אוהבים את טלפי, סניף מדהים מהחיים.